לאורך כל המסע הם חשופים לאלימות, לביתות, לאגרופים, לחשמולים. המסעות שמגיעים מאוסטרליה עלולים לארוך 3 שבועות, שבמהלכם העגלים והתנאים חיים בצפיפות קשה ומתבוססים בצורכיהם. מתעללים באפלים, באפו כמה שקלים! מתעללים באפלים, באפו כמה שקלים! לפני מספר שבועות הורה שר החקלאות אורי אריאל להגביר את המשלוחים החיים בשל שביתת שוחטים או איזה שטות אחרת. לדאבוננו, היבואנים, אם אפשר לקרוא למי שסוחר בבעלי חיים יבואן, קיבלו את הבקשה שלו הרבה מעבר למה שנדרש. קצב המשלוחים החיים עלה פלאים בשבועות האחרונים. מעבר לכביש, התחלנו לפני 24 וחצי שעות. במשך 24 וחצי שעות עומדים פעילים ומחליפים מספרים. המספרים מציינים את מספר בעלי החיים שנשלחים מדי שנה מעבר לים. מאוסטרליה בספינה אכזריות ללא סיבה! מאוסטרליה בספינה אכזריות ללא סיבה! אנחנו עוד מספר שניות נחליף את המספר בצד השני ל-240,000, המספר השנתי של בעלי החיים שנשלחים בשנה לישראל. אנחנו מבקשים שתקבלו את ההחלפה בצעקות בוז הכי רמות שהגיעו מכאן לכפר אדומים, איפה שאורי אריאל נח לו עכשיו בשקט. המשלוחים החיים הם כתם, הם ביזיון. בשנת 2013 ישראל הייתה היבואנית, אם אפשר לקרוא לזה, השנייה בגודלה של משלוחים חיים. אנחנו חייבים להפסיק את זה, זה לא בעיה. לשר החקלאות אורי אריאל יש את הכוח, הוא רק צריך לחתום, והשטות המטופשת הזאת תיגמר.